קוניצ'יבה מיפן, כאן אירה צ'אן, והיום אנחנו נעשה קוקו איצ'יבן, מסעדות זולות בטירוף ביפן. קוקו איצ'יבן, אתם חייבים לנסות. מאחוריי יש מנה חדשה, שנראית דווקא מדהים. זה כל התבלינים שיש בקארי. אז קוקו איצ'יבן זה מסעדת קארי. הוא הכין לנו את זה? אולי. אז זה התפריט, וזה ארוחות הילדים. זה המקום הקבוע שלנו, אם אתם זוכרים, צילמנו סרטון לפני שנים רבות. זה פה בדיוק. אך, הימים הישנים של היוטיוב. אז אמרתי לעצמי, אני אחדש את הסרטון. נראה מה חדש בקוקו איצ'יבן. אמר לנו ללחוץ על הפעמון הזה. הביא לנו קנקן. עוד מים, כף מזלג, אושיבורי וחמוצים כאלה יפנים. זה חיובי עם הקארי הזה. אתה משתלב טוב מאוד, אז אם אתם לא עושים את זה, אתם מוותרים על משהו, על שילוב יפה. גם בקוקו איצ'יבן אתה מקבל תפריט עם כל מיני שפות, כי קוקו איצ'יבן מאוד פופולרית במדינות אחרות גם. יש ברוסית גם. יש המון שפות. אין בעברית, כי אתם לא דורשים עוד זה אצלכם. בואו נסתכל מה יש חדש ונזמין. בואו נראה לכם קצת את הפריט. אז כנראה כל פעם יש מנה חדשה שמתחדשת ומשתנה לפי עונה. עמוד ראשון סלטים, וכמו שאתם רואים, הכל יש באנגלית. פה יש סגנונות קארי שונים, יש פה את הבקר, את החזיר וטעמים אחרים. פה כמה גרמים של אורז אתם רוצים. פה זה החריפות, איזה רמה של חריף אתם רוצים. ופה יש תוספות לקארי, אפשר לשים ביצה או אונסן טמאגו, טירס, מה שבא לכם. קצת קינוחים. פה זה handmade chicken tender cutlet curry. שניצל אוף קארי. פה יש לכם המנה החדשה. פה זה beef curry. זן מאי. זה אומר שלוש סוגים במנה אחת. שלוש סוגי של אוף. החזה, הקרגה. וגם חתיכות של עוף בתוך הקארי. יש לכם גם קארי צמחוני, שלוש סוגים של ירקות. יפה מצדם. וזה גם, יש פה מנה צמחונית למי שלא רוצה לאכול בשר פה. סוגים שונים של קארי הסטנדרטי. יש לכם פה סלט נקניקיות, טונה ומלא דברים. וואו, קצת יותר מדי לטעמי. דברים סטנדרטיים. זה אני אקח. אני אקח את הנאטו. זה יהיה מעניין. נאטו קארי, אני חייבת לקחת את זה. פה עם פירות ים. כן, פתוח פה סייפוד. פה מנת ילדים. יש תפריט שלם רק למנת ילדים. תפריט הזה, אולי נעשה סרטון כל היום, אוכלים מנת ילדים במסעדות, מה אתם חושבים? איזה חמוד זה נראה, מקבלים גם ביט. זה מה שפילים אוהבים לאכול, אתם מבינים? יאללה, בוא נבחר משהו לאכול. מה את חושבת? זה מעניין, זה אחלה מנה צמחונית. איך מריח? אז מה זה אומר נבא נבא, אירוש? סטיקי סליימי. סליימי, סליימי. אז יש לי נאטו, יש לי אוקרה וגם ימיימו. וגם ימיימו, דוד. תראה את זה. טוב, בוא נראה להם. איפה הדוד שלי? こちらソースを加えていきます。はい。量多いですね。そうですね。普通でも量が多いので、はい。そうですね。ちょっとびっくりした。ゆっくり食べてもらいます。ありがとうございます。量もん。ずっとびっくりました。待ってろ。あ、じゃあ、かもっかとにしろ。もう、けん、絶対目がギル。デニバルティ、もう、かくたすまんちゃ、とはらって、てね。ありがとうございます。 תהיה מותק תהנה, אני מקווה שאתה רעב. זה כל כך הרבה אור. זה כל כך הרבה. לא דיבל. אוקיי, בוא תראה לנו מה יש בפנים. פה יש לנו אורז. ואם שמתם לב, אין פה צ'ופסיקים. וואי, איזה ריח חזק יש לנאטו שלך. זה ריח חזק. נאטו, שקט. זה חזה עוף. כן.
הקארי הוא בקר. גזר, תפוח אדמה, הנה הבקר. הוא טיפה איחר, אבל הוא הגיע. איך אומרים זה? סטרינג בינס? כן. בוא נוציא אותו, להראות לכם את זה יפה, על משהו לבן. זה נראה כמו בוץ, אבל הבוץ הזה דווקא טעים. כן? יו, איזה ריח יש לנו אותו. זה שניצל מטוגן יפני, עם קארי. זה שלי. שלי הוא קארי חלק, אין בו שום גושים, תוספות או בקר. זה הנאטו ואורז. הקארי שלך, הוא עשו מקאביג'. על בסיס כרוב. כן, קאביג'. ויש גם סוי בינס. זה נאטו. עוד נאטו, וזה התוספת שלי. עוד קצת אוקרה. יש לי פה אוקרה. וגם ימינו, שרון לא אוהב. אני אנסה בלי בהתחלה, אני אנסה בלי. טוב. מה זה הרוטב הזה? רוטב. רוצה לשים לנסות? אולי עוד מעט, אבל את מכירה אותי עם רוטב. אם אני חייב לשפוך את זה על, אני כבר לא שומח, אני רוצה את זה בצד. האמת היא שהחמוצים, אני... זה מה שאני הכי אוהב. החמוצים האלה. יש לי הרגשה שאפשר לקנות אותם פה בחנות, וגם את הקארי. כן, הם מוכרים דברים פה. כן. כן, הם מוכרים בכניסה דברים. אם אתם באים לאכול, אתם יכולים גם לקנות הביתה. אולי, shall we start? אני אקח טיפה אורס. אם יקשיב לי, ופשוט נטבול. אני רק מריח את הנאטו שלך. רק מריח את הנאטו. וואי, זה ריח חזק. לא של זה, אני רואה את שלך. זה נחמד. זה נחמד. זה נחמד. פחדתי שזה יהיה רותח מדי. קארי הכי טוב לאכול בחורף שקר. קר, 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 בא לי קארי, קופיץ' בא. מה? לא טעים. השניצל? השניצל יפני זה ממש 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 טעים. מה, זה יופי. אני מאוד נהנה. אני מאוד נהנה. הנה, כמעט הכל ביחד. וואו, הנה עכשיו לך. תבדק את הרוטב הזה. וואו, איזה ריח חזק יש לרוטב. כן, אני פנל חץ. יש לו ריח מתקתק, אז בוא נעשה ככה. בוא אליי, יש לי ירק, אני אקח טיפה בקר, אם אני אצליח. שני ידיים. שני כלים. זה מרגיע את הטעם של הקארי. הוא מוסיף טיפה מתיקות וטיפה חמיצות. אני לא יכול יותר מדי מזה. וגם חריף. חריף? גם חריף. תראה להם את החתיך שלי. טוב, בוא ניקח עם נאטו, אורז וגם קארי. ניקח פיס מזה. אני מוכנה. אני אוהבת נאטו. דווקא לא רע. בואו נעשה את זה עם החמוצים. קצת חמוצים, קצת אורז עם קארי. אוקיי. זה דייקון. קרנצ'י כזה מתוק. רוצה לטעום את זה לפני שאני שמה את הימיימה? Yeah, רק לטעום את זה בקטנה, כי זה לא מפתה אותי כל כך. זה לא מפתה אותי. מה עם אורז? טוב. מה, זה לא טעים? לא אהבתי. זה 200 גרם, זה לא טונה של אורז. 200 גרם. בואו נוסיף את השליים שלנו, בואו נראה עד כמה זה יהיה סליימי. יש
הסיכוי שהמצלמה לא הצליחה לתפוס את זה? מה בדיוק עשית עכשיו עם הסיבובים של הכפית? כל הדביקיות של הימיימו והכל. עשיתי ככה שלא ידבק לקף. אוקיי, בואו נערבב את הסליים קארי שלנו. בואו ניתן צמחוני, יפני ובריא. למה זה טעים? נאטו זה מאוד מאוד בריא, ימיימו זה מאוד בריא, כדאי לכם לנסות. זה אחלה. איזה ריח הזה? אני רק מריח את זה. איך הקרי עצמו? עדין? עדין. כן? בוא ניתן. בוא ניתן את הבקר. יאללה, לכי על זה. את הקרי. בוא נראה את ההבדל. וואו, פתאום עשיר בטעם. אוקיי, בקר זה טעים. הייתי רוצה לנסות את העוף. אם אתם רוצים שנחזור לפה, תגיבו למטה, תחזרו לפה, תעשו עוד סרטונים. וגם קניתי קארי אודון שמוכרים בחנויות של ביג קמרה וחנויות כאלה. ולנסים מוגבנק, תגיבו שאתם רוצים מוגבנק קארי אודון. בתגובות. תגיבו למטה, מה אתם מצליחים לאכול כשאתם בהסגר, בבידוד, כרגע בבית? אנחנו רוצים לשמוע מה קורה איתכם. תספרו לנו, תגיבו לנו. לא, אפילו שהוא עושה ככה, הוא כן דואג ורוצה לדעת מה קורה איתכם. לא, כי זה מתפצל, זה מתפצל, זה מחזיק את זה ככה. כן. נראה שנקשור אותו. אני רוצה להמשיך לאכול. אלה שמגיבים, איך אתם לא מפחדים, למה אתם יוצאים לאכול? אנחנו עדיין לא בהסגר, הממשלה אומרים לנו הכל סביר, אבל יש סיכוי שהם יסגרו אותנו באפריל. אז אני אקח לך קצת את זה. בוא ניקח קצת את זה, קצת את זה, ואתה תשים לי את הרוטב. אז זה? כן. אוקיי. מה, זהו? יס. הוא שם לי טיפונת כזאת. ממש שם טיפונת, טיפה. עוצר עוד? טיפונת. כי את לא מכירה את הטעם. זה יקפוץ עלייך. זה יקפוץ עליי? זהו. כמו קורונה קופצת בכל מקום? טפטף הרוטב בתוך הראש. לא נורא. וואו, זה טעים. ממש טעים. כבר מלא. אל תכריח את עצמך לסיים את כל זה, זה המון אוכל. וזו מסעדה מאוד מאוד זולה, מזביעה בטירוף. וגם אתם יכולים לקנות דברים הביתה. וזהו, אנחנו נמשיך לאכול. תודה שצפיתם.